שלום. זהב? כן, החלפתי את השם. זהב? כן. וואלה. אז הראייה שלך היא אחרת, ואני, אין לי בעיה פשוט להגיד לך על נושא שיש לי, גם ככה אני עסוקה בו כל הזמן, ותהדהד לי. זה מה שהייתי רוצה, ושמי שזה מעניין אותו, יתרם גם. למה שנשמור את הידע הזה לעצמנו? אין לנו זכות, ככה אני מרגישה. יש מספיק אנשים שהם עובדי עצות כרגע, והתקופה היא כל כך אינטנסיבית. ואין מקורות נחמה אחרים. לי אין. אז אני אגיד לך על מה אני חשבתי לדבר. סבבה? כן. אני מרגישה שיש איזו התגייסות כללית של האנשים שערים. מי שיכול חייב לבוא קדימה, ולהיות במגע עם אנשים שהם חצי ערים ורוצים להתעורר, ויש להם שם שאלה. ואני רוצה לתמוך באלה שערים ועושים עבודה למען עצמם ומול אחרים. אני אסביר. מה שאני עסוקה בו בשנים האחרונות זה יחסי אמון בין גברים ונשים. ככל שאני מתקדמת בסינגליות שלי, אני חובה מצוקה יותר גדולה. אני באה מלאת רצון טוב לאנשים, זה בדרך כלל נגיד גבר שאני נמשכת אליו, והוא כאילו הוא רוצה רק לקחת ממני. ככל שאני מגדילה יותר, אני אומרת אני בהכלה, אני בנתינה, אני רוצה להבין, אני רוצה לתת עוד מרחב, עוד זווית, אני יוצאת יותר מקובץ. זה לא הגיוני, משהו לא מסתדר לי. עוד מרחב למי? שאלה טובה. לאפשרות של ליצור גשר של אמון. אני אומרת, יחסי אמון בין גברים ונשים, זה יהיה הדבר הבא שהאנושות תעסוק בו. אחרי שהיה איידס, אקולוגיה, התחממות כדור הארץ, מסכים, פורנו, יעסקו בנושא שמבינים שיש ממש שנאה בין הנשים והגברים. ויש מין תחושה שכל מין יכול להסתדר ממש טוב אחד עם עצמו. אממה, יש באג. אנחנו נמשכים אחד לשני, ואנחנו מאוד מאוד רוצים את הקרבה ואת החום אחד של השני. ואז יש ניצוצות כאלה של חריקות ומתחים והיעלבויות וחוסר הבנה. ואז כל דייט, כל סקס, כל מערכת יחסים בעיניי, היא מין הזדמנות ליצור מרחב שיהדהד הלאה. אולי זה גבוה, אולי זה נשמע הזוי, אבל זאת התחושה שלי, שזה מה שאני נקראתי, אני מהאנשים הערים, נקראתי לעשות עבודה, כי לא ייתכן שאני 5 שנים סינגלית ולא מחזיקה מערכת יחסים. לא הגיוני בעיניי. אני מילאת רצון, יש גברים מקסימים, ומשהו שם לא עובד. ואז התחושה שלי, שהייתי ממש רוצה לשמוע איך זה מעדד אצלך, מה אנחנו צריכים לעשות? איך אפשר לעשות יותר טוב? כי אתה יודע, כשאני מתייעצת עם חברות שלי, אז אלה הנשואות אומרות לי, ממי, תשכחי מזה. הם כולם דפרים, את סתם הוזה. אלה שגרושות אמרות לי, עזבי, כאילו מה, כל התרי הקרויות האלה, וזה מבזה, ודתי ודתה. מדי פעם תמצאי מישהו ודי, תעזבי, אין לך מה לצפות בכלל. ואני נשארת כמו, אתה יודע, הילדה היחידה בגן משחקים, אני אומרת, מי רוצה לשחק? אני עדיין לא בוחרת באהבה. הסתבכתי. התחלת לדבר מהנושא של אמון, ומשם עם החיוותים האלה, בנית חבל על הזמן, הר שלם, שככה בדרך כלל תיאוריות בנויות. אנשים לוקחים עמדת מוצא ובונים עליה עם השכל הסבר. וההסבר הוא מאוד נכון. כל ההסברים הם מאוד לוגיים, הם מחוברים אחד לשני והם תמיד נכונים. אז אני לא הולך על ההסברים האלה. ממש לא. מה שאני רואה, אני לא רואה את מה שאת רואה. אני לא רואה את המלחמה הזאת ככה. ומה אמרת הצעד הבא בין... גשר. תוך כדי ההליכה. אם אני עכשיו ביחסים, אפילו אנחנו כשאנחנו מדברים ואין פה אנרגיה מינית, אז אנחנו עושים עבודה על בנייה של גשר מפה לפה. אני לא עסוק בבניית גשר.
ממש לא. מעולה, כי אני הגעתי לבוי סתום, אז תציל אותי. אני ממש לא בסוג הבנייה של קשר. יותר... מה שנדבק לי בזמן האחרון, הדברים האחרונים שנדבקו לי, זה הנושא של תום. שקצת להכניס תום לחיים. אנחנו יותר מדי עסוקים בחוכמה. לא בזמן שמעתי תומאס פרידמן אומר על זה שאנחנו במין מקום שיש בעולם מספיק כוחות להרוס את כל העולם ומספיק כוחות ליצור מהעולם הזה משהו נפלא ועולה כלפי מעלה. והכוחות האלה שיכולים לעשות מזה עולם נפלא, יש לזה מחיר כי הם יוצרים פער בין יתר האנשים. ואז הם כועסים קצת, ואז הם בוחרים בכל מיני מנהיגים מוזרים. מאוד מצא חן בעיני הנושא הזה, ואז הוא שם את הדגש שהצעד הבא שלנו שיכול להיות טוב לעולם, זה להכניס, לחזק את התום שיש בעולם. מה זה תום? תום זה להיות, תמימות זה לא הכוונה, אבל זה דומה לתמימות. התום יש בו משהו שהוא יותר קרוב להתבוננות, עם פליאה, ולראות את מה שיש, לסמוך על העולם. אבל את כל זה אתה עושה עם ניסיון חיים. וניסיון חיים זה משהו שאני כן מחזק ואוהב שאנשים ירכשו יותר ויותר. לעומת הפוליטיקה והמניפולציות שאנשים עושים לעצמם במוח. ניסיון חיים, כל בעלי החיים אוספים לעצמם ניסיון חיים, ואנחנו בני האדם גם אוספים חוכמה של ניתוח ועיבוד נתונים. ואז זה משאיר אותנו גם קצת עם סבל, כי אנחנו עסוקים במה היה ומתכננים מה יהיה. האמת איבדתי אותך, לא הבנתי. שנושא של התום הוא משהו של להיות עם משהו שקשור להתנסות, לחוויה, לאמון, לראות את העולם כפי שהוא ולהתפעל ממנו. אם נניח היה ביני לבינך עכשיו יצרים, אז זה היה מין תום של בוא נראה מה אני מרגיש ואיך זה מרגיש לי ומה את מרגישה, מין חקירה כזאת, ואז יש לזה גם איזושהי מכובדות אחד עם השני. משחקיות עם תקשורת? כן, ברגע שהם מכניסים את התחכום ואת הנושא הזה של גשר, גשר זה כאילו, יש לנו בעיה. יש לנו בעיה, יורם, אתה נשוי, יש לנו בעיה. הבעיה הבעיה עצמה. מה זאת אומרת? אין בעיה, אין בעיה. ברגע שאתה נמצא בלי החשיבה הלוגית, אתה נמצא עם הדבר עצמו, דברים מסתדרים. תן לי ממש את הדוגמה, וזה בסדר לי שזה מוקלט, תסביר לי על מה שאני אמרת. כמו שכל התאים בגוף שלנו וכל המערכות בתוך הגוף שלנו מתפקדות בלי שנתערב, אני מאמין שכך גם העולם. אוקיי. אם אנחנו לא מתערבים, דברים מסתדרים. הרגע שמתחילים להתערב, דברים מסתבכים. עכשיו, בין גברים ונשים כמובן שיש מתח. מתח הוא אלקטרוני, אנרגטי, טבעי, טוב שכך. מכיוון זה די ברילונגי מה שאני אומר לך. יאללה, מתאים לי. כיוון שמצעירות בנינו לנו כל מיני טריקים בשביל להתרגש ולהתענג. גם בגלל החינוך שקיבלנו וגם בגלל שזה היה זמין וקל ועודדו אותנו לזה. למשל פנטזיות מיניות מאוד מרגשות, ואז אנשים נדבקים לזה. אז אנחנו מפתחים באמת את היכולת להעיר את עצמנו רגשית דרך מחשבות, דמיונות, רעיונות. אז זה עושה לנו דרייב כזה. כל ריגוש כזה וכל גירוי כזה יש לו גם מחיר.
כמו שזה מרגש, ככה אתה גם סובל מזה. אבל להיות במצב שאתה מסתכל על העולם כפי שהוא, זה לא אומר שאין לך שכל לפתור דברים. אבל אני למשל נתקעתי עם האוטו, במקום להיות עסוקה בתסריט, מה הוא יגיד ומה יקרה מחר ואני לא אספיק לעבודה, נתקעתי עם האוטו. תזכירי מה שקורה כרגע, מה צריך לעשות עכשיו. תסתכלי מסביב, פתאום פתרונות באים. העולם מסתדר. אם אנחנו עסוקים בניתוחים ותחכומים ותסריטים עתידיים, מה שנסריט זה מה שיהיה. מה שאני אומר, כדי שיהיה גשר, בואו נזיז את השכל הצידה. וכשאני יושב איתך, אז את רואה אותי, שומעת אותי, ולא מוסיפה לאיזה מחשבות יותר מדי. האמת שהטון שלך מרגיע, כי אתה נשמע שאתה יודע על מה אתה מדבר, יותר מזה אני לא יודעת. זה גם חסר לי, אנשים שהם מעוררי השראה. אנשים שהיו במצב שלי. אין הרבה. לא יודעת למה זה עדיין מתקתק שם. מה זה המצב? כמו שאמרתי, רוב האנשים אומרים לי, את הוזה, עזבי אותך, בכלל אל תתחילי לחקור, זה מפחיד מדי. הרי רובנו מפחדים מהאור שלנו, נכון? אז כאילו אם הכל יהיה בסדר בין גברים ונשים, זה יהיה מאוד בעייתי אולי זה מה שהם קוראים להם בראש. אני מבין? בעיניי המתח בין גברים ונשים הוא בסדר, ממש בסדר. אז שוב, אז אתה מאוד מיוחד, אתה בסדר, אתה הגעת למקום טוב עם המתח הזה, אתה עברת דברים כנראה בשביל זה. אני עברתי, קודם כל ההורמונים אצלי, בגיל שלי כבר עובדים אחרת מאשר אצל צעירים. אז בוא נדבר על אבל אני צעירים. זוכר אצל צעירים, כשהייתי יותר צעיר, מבט של אישה, ריח של אישה, מגע של אישה, הוא ממש מפעיל את כל המערכת של כל הגוף, את כל הלב, את הדופק. אבל אנשים לא יודעים, אתה יודע שאני לא מחדשת לך שאנשים לא מקבלים כלים איך להתמודד עם זה. כמו שאמרת, הם מקבלים כלים איך להעצים את הריגושים, איך לשחוק, אתה יודע, זה גם לא רק במיניות. עוד נסיעה לחול ועוד אוטו חדש, ודי, כאילו, מתישהו זה, אנשים מחפשים אושר, אושר באלף. איך מישהו אמר, אושר תיבר על זה שאנשים, הם לא רוצים את האושר. אוקיי. אם הם היו רוצים אושר, האושר ישנו, הוא קיים בתוכנו. הבעיה שאם אנחנו נהיה מאושרים, לא נהיה מיוחדים. זה גם משהו שאני חשבתי עליו. ואז נהיה סתם רגילים. כן. ומשעממים. צריכה לראות בשיחות שלנו, אם מישהו בא ואומר משהו שקרה לו, אז עוד אחד מספר, לי קרה עוד יותר, ולי קרה עוד יותר. אנשים מחפשים להיות מיוחדים. אז בוא נדבר על זה רגע. לא להיות מיוחדים, לא לבלוט, לא לעשות, להטביח אותם בעולם. זה רעיון מצוין. זה עושה הרבה שקט. אתה יכול להטביח אותם בעולם בעצם זה שאתה מארגן את עצמך מבפנים. זה קורה לבד. החותם שלך נוצר. מה זה לארגן את עצמך? כשאת אומרת שאין אמון בין גברים ונשים. זה מה שאני חווה. אז בואו נראה איך עולמך היה מתנהל אם היה לך אמון. בפנטזיה יש לי זוגיות מונוגמית רגילה ומשעממת, מה שאני היום, שהכיף שלי זה ללכת לסופר עם החבר שלי. ואני עסוקה בחיים שלי. הוא קומפניירו, הוא מלווה אותי, הוא חבר טוב, אולי אפילו עובד איתי קצת, אולי אפילו עובד איתי הרבה. הוא שותף לחיים ברמה של תמיכה והקשבה והכלה. אבל אני קודם כל עסוקה בחיים שלי, אני לא נסמכת עליו, אני לא מחכה שהוא יציל אותי וישעשע אותי. יש לי תחושת שליחות בחיים, אני עושה דברים שאני אוהבת, אני מלאה בתוך עצמי. מה הייתה השאלה? אני לא זוכרת. איך אני אראה כשאני אהיה משעממת? לא. איך יראו החיים שיש לך אמון? ככה הם יראו. אוקיי.
יראו, רגילים, כמו שאתה אומר. את בת החותם שלי מספיק לי שילדתי את הילדים שלי והם יודעים מי אני. וואו, זה כבר המון, וזה גם המון לתחזק את זה כל הזמן. אני מאוד עסוקה בזה. זה הייעוד שלי כרגע. אני מגלה שאני צריכה עוד ייעוד, וחשבתי שזוגיות... למה ייעוד? מה? מה זה הקטע הזה עם ייעוד? לא, מה? יש ככה, אני צריכה עוד ייעוד. אני גם מסתכלת מה השעה, כן. אני קשובה למה הייעוד שלי. קשובה למה הייעוד שלי. רק חייבת גם להגיד שיש בי איזשהו קרע. אולי אני מקדימה את זמני ואני לא צריכה כל כך למהר, אבל יש בי תחושת דחיפות שאני כרגע מאוד רוצה כבר לגלות מה הייעוד שלי. זה עושה לי שקט שאני אגלה מתישהו מה הייעוד שלי. וכשיש שקט. וכשיש שקט מה קורה? לא, כשיש שקט לדעתי אפשר למצוא את הייעוד יותר בקלות. איך אני עושה? מה אני יודע מה הייעוד שלי? העניין של ניסוי וטעייה, זה לא עניין של חשיבה. ברור. אני מנסה... נכון. איפה זה זורם? איפה זה... נכון. לפעמים אפשר קצת לעבוד עם דמיון, אבל כאילו לדמיין משהו, לראות איך זה מרגיש. אבל זה עיקר באמת העבודה עם החוויה הגופנית. אבל למה אנחנו מדברים על זה? אנחנו מדברים על זה בקשר של מה יהיה כשיהיה שקט, נכון? דיברנו על אמון, ואז דיברתי איתי על ייעוד. שאלת אותי מה יקרה כשיהיה אמון בין נשים לגברים? זה מה ששאלת אותי? ולמה שאלת את זה? כי לא, כשיהיה לך אמון. כן. איך יראו חייך? למה שאלת אותי את זה? למה רצית לדבר? כי אמרת לי שזה הדבר הכי חשוב, שיהיה אמון. אתה יודע, יכול להיות שכשאני אגלה שיש אמון יהיה משהו אחר מאוד חשוב. בסדר. כרגע זה מה שחשוב בעיניי. כי אני חובה שאין. אני חובה שזה קושי מאוד גדול, לא רק אצלי. בוא ננסה במקום אחר. אני מחפש פשוט, כן? זה הדרך של לחפש. אמון. איך את יודעת שיש לך אמון? כשיש אמון. שיש לי אמון במשהו, במישהו. נעים לי בגוף. איפה? פה. אז מאיפה בא האמון? מהלב. מהלב. זאת אומרת, בלב יש אמון. הלב יודע. ואז ייעוד מאיפה בא? חזון, ייעוד. מהמוח. כן. עכשיו, אם אני עסוק בלב, ואני מפתח את היכולת שלי להקשיב לו, לאט לאט מתחזק האמון. בחיים. כן. האמון בחיים בכלל. אמון, כן. יפה. עכשיו, אם אני עסוק יפה. או במחשבות, או ביצרים, דיברנו על זה. זה מתחיל להיות בלגן. אמרת לי גם, הלב דורש אורך רוח. הרבה לא, פעמים אין לנו סבלנות. בלב יש אורך רוח. תסביר על זה. כשאני נמצא ביצרים, אז אני רוצה סיפוקים מיידיים. אני רואה בחורה חתיכה, רוצה אותה עכשיו. מאוד מדמיין מה אפשר לעשות איתה. רואה גלידה טובה, רוצה עכשיו. רואה איזה מוצר שאני רוצה לקנות, רוצה עכשיו. אז זה הסיפוק יצרים, הוא קשור יותר לאנרגיה המינית. המוח מחפש ריגושים, מחפש עניינים, מחפש בעיות, או חיוביות או שליליות, אבל מחפש עניינים. והרעיון הוא להתקרב גם מהמיניות אל הלב ומהמוח אל הלב, משני הכיוונים להתקרב לאמצע. כשאני נמצא מדי בראש, אז להוריד דרך המיניות ככה את תשומת הלב למטה. כשאני נמצא במיניות, להעביר לאט לאט למעלה, ולאט לאט להיפגש באמצע. איזון. כשנמצאים באמצע, באזור הזה של בית החזה, קוראים שם כמה דברים שהם קצת מוזרים ומופשטים, מה שאני אגיד. אחד, יש אורך רוח. 2, זה מקום שממנו אני יכול לקלוט את המציאות כפי שהיא, בלי הספקולציות שלי במוח. אני קורא את הדברים ככה.
וזה לוקח גם את האנרגיה המינית שגם תמלא את הלב, אז היא גם כן לא משפיעה עליי. וגם דרך זה אני יכול להיפגש גם עם חוכמה יותר גדולה מאשר החוכמה של השכל. אני רוצה רגע לעשות מזה ממש נוהל פעולה. אני חווה קושי. אני צריכה לאתר האם הקושי שלי זה מהעודף מחשבות, או מהרצון לסיפוקים מיידיים וחוסר סבלנות? לא. את חווה קושי? כן. יש תחושה בגוף, נכון? כן. follow it. לכי אחרי התחושה. זהו. באותו רגע זה הורג את המחשבות. אוקיי, אז עכשיו אני חווה מצוקה ביצרים. תקשיבי לתחושה. זה עושה לך תסכול. כן. המצוקה, יש גירוי, נגיד פה. כן. את חווה את הגירוי. תקשיבי לגירוי. לפיזיות שלו. כלומר, אתה אומר, איזון יבוא מתוך הקשבה. מתוך הקשבה לתחושה הפיזית שיש לרגש או לריגושים או לכאבים. לכאבים? איזה כאבים? כאבים רגשיים, פיזיים, הכל. אם נגיד בן אדם הוא בכאב פיזי, אז אותו דבר? צריך פשוט להקשיב לכאב? כן. אחד התרגילים כשהתחלתי לשחק עם זה, למשל הלכתי לרופא שיניים, לעשות סתימה. אני שונא זריקות, כי אחר כך זה חצי יום יושב לי ככה. אמרתי לה, היום בלי זריקה. אמרו לי, אתה בטוח? אמרו לי, כן. בוא ננסה. אבל מה כל פעם שאתה מגיע לאדום הזה שם, הכואב, אז אל תלך ותבוא. תישאר שם עד שתגמור, ואז אל תחזור. כאילו, תנגעת בכואב, תישאר בכואב. עשה שן אחת. זה לא כל כך נורא. זה ממש לא נורא. עשה שן שנייה. היה בהלם וגם עשה שן שלישית. סיימתי, יצאתי החוצה, בלי שום תחושה. היה כאב של 10 שניות, 3 פעמים, וזהו. וואו. היית צריך שהוא יגיד לך מתי זה עומד להיגמר? לא, אני ראיתי שזה מגיע, נכנסתי לתוך הכאב. עכשיו, אם אתה מקשיב לכאב, כאב יש לו כמה דברים. אחד, קודם כל, אם כל כולך כאב, אז הכאב כבר לא קיים. לא הבנת. אני בשוק. יכול להיות שאתה צודק, לא ניסיתי את זה. אחד, זה אני אסביר תכף. 2, חלק גדול מהכאב שלנו זה התנגדות לכאב. זה בזבוז אנרגיה. 3, הכאב, כל תפקידו זה להתריע בפנינו שיש משהו. אם הקשבנו לו, אז הוא סיים את תפקידו. 4, אם זה גוש אנרגיה שיושב בפנים ואתה מקשיב לו, ואתה מקשיב לאן הוא מקרין, אז לאט לאט זה גם פותח חסימות. אוקיי. 5, תמיד כאב הרי איזשהו סוג של קיבוץ. אחרי כל קיבוץ בא הרפאיה. דרכו של עולם. כן. 4 שלבים. גירוי, התרחבות, התכווצות, הרפאיה. גם בטיפולים במגע, כשאני לוחץ באיזשהו מקום וכואב, יש גירוי, מה קרה פה? כואב לי. והרפאיה. תמיד זה 4 השלבים, כל דבר בעולם בא ככה. אז ברגע שמקשיבים לכאב הפיזי או הרגשי, הכאב מסיים מתפקידו ונוצרת תמורה, דברים מסתדרים. זה בעצם לקלוט את המציאות כפי שהיא, כי כשכואב לנו, השכל אומר, בוא נסיר את זה, בוא נסלק את זה. לא מתאים לי. עכשיו תבין, מה השכל עושה? מצד אחד הוא רוצה ריגושים, תראית את הקטע, הוא רוצה ריגושים, ממציא כל מיני פנטזיות, והריגוש מגיע יותר מדי בשבילי, צריך להקטין. לא, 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 לא. נו, הלק, רצית. עכשיו, הריגוש יכול להיות משני כיוונים. יכול להיות מכיוון של כיף, וגם מכיוון של סבל. כי גם הכאב של הסבל אנחנו רוצים אותו. אנחנו עושים לנו איזה מחשבות שמכאיבות לנו. למה? כדי להרגיש. וואלק, אנחנו מרגישים? אמרו, לא, זה לא טוב. צריך לסלק את זה. זאת אומרת, כבר הגיע הקטע שאת מרגישה, תחווי את הרגש. תני לו להיות עד הסוף. עכשיו, בלי להוסיף לו מחשבות, רק להרגיש אותו. אני אתאמן על זה. כי ברגע שאת מוסיפה מחשבה, מחשבה זה כמו שעשה רוח על הגחלים.
אז זה מלבה אותה. רק הקשבה נטו לתחושה ולאנרגיה שיוצאת מהרגש. זה מקרין, זה מתפשט, זה מתרחב, זה דופק, זה שורף, זה רק להקשיב לרגש. אולי מאמנים אותנו. אני חייבת מחשבה, אתה מכיר אותי כבר. אולי מאמנים אותנו, ואז אני אגיד, אוקיי, אני בתרגול עכשיו, אני ריפוי. זה מה שאמרתי לעצמי היום, היה לי יום קשה. כל פעם שכואב לי, אני ריפוי. זה משפט טוב כדי לעזור לשכל להירגע. השכל צריך איזה הסבר למה שהוא ישתתק. כן. וכשהוא מבין הוא מוכן לנוח. אז זה מה שאמרתי, אני ריפוי. סבבה. עכשיו אני בגיוס שלי, הגייסו אותי, זה השליחות שלי, אני ריפוי. כן. סבבה. רק רציתי לשאול משהו אחד קטן, אמרת קודם בעיות חיוביות, בעיות שליליות. אותו דבר. מה זה אומר? אין בעיות. הבעיה היחידה היא הבעיה עצמה. על כל דבר שקורה, זה סך הכל עוד אירוע שיש לנו בחיים. טפל בו. כתבתי באיזשהו מקום, כתבתי את זה הפסקתי להילחם עם העולם. אני מתעמת איתו ונרגע. מתעמת ונרגע, לא איתו. כי ברגע מה זה המלחמות עם העולם? יש לי בעיות, יש לי עניינים, צריך משהו לא בסדר. ברגע שאתה עסוק בהאשמות ובאי נחת, לא מוצא חן בעיניי, לא מתאים לי, כל המשפטים האלה, במקום להסתכל על הדבר כפי שהוא, כשאתה מסתכל על הדבר כפי שהוא, אתה יכול להתעמת איתו. ממשיך הלאה. אם קיבלת מכתב בבית משפט, אתה הולך, תטפל בו, ממשיך הלאה. מישהו אמר לי משהו לא יפה, אני מתעמת עם זה. ביני לביני או ביני לבינו, ממשיך הלאה. לא מדחיק את זה, כאילו לא מסלק את זה, לא מנסה להסיר את זה. אם יש דברים צריך לטפל בהם, טפלים בהם. נשמע מצוין. טוב, אנחנו נסיים את ההקלטה הראשונה, תודה.